המרק המפורסם הכתום של מרי. המרק הזה הוא בסגנון תאילנדי, עם חלב קוקוס, עם ג'ינג'ר כפי שאתם רואים, אני אפילו חותכת אותו ולא מגררת אותו בפומפייה, כדי לשמור על הטעמים החזקים של הג'ינג'ר, ותצטרפו אליי ותראו כיצד אנחנו מכינים את המרק. מרק מאוד מאוד טעים ומיוחד. הנה אני חותכת את הג'ינג'ר. אני מכינה קודם כל את כל החומרים שהולכים למרק, מה שנקרא מיזון פלאס. כאן יש לי מלח ים, יש לי קצת צ'ילי, יש לי קצת סוכר חום וטיפ טיפה אבקת מרק. פה אני שמה את הג'ינג'ר, תכף אנחנו גם נקצוץ קצת בצל, שאנחנו טיפה נטגן אותו לפני, ואז נוסיף לסיר את הבטטות ואת הגזר, ונקפיץ אותם טיפ טיפה שיתקרמלו. ארבע בטטות גדולות, ארבע גזרים גדולים. אם אנחנו רוצים כמות יותר גדולה, אני היום השתמשתי בחמש בטטות, בחמישה גזרים. אנחנו צריכים שיהיה לנו ג'ינג'ר קטוש, אנחנו צריכים שיהיה לנו מלח ים אטלנטי, פיפל שחור, צ'ילי, קצת סוכר חום, טיפ טיפה מרק עוף, אבקת מרק עוף, אבל טבעי, בלי כל המרכיבים, למון גראס וחלי כפיר ליים, שאני קונה אותם לחנויות שמתמחות, וכמובן בסופו של דבר צריך מים, וצריך להוסיף, אחרי שהרתיחה הראשונה מתבצעת ומנמיכים את האש, מוסיפים את הקרם קוקוס, לא חלב קוקוס אלא קרם קוקוס, שיהיה סמיך ועשיר. עכשיו כמות המים לכמות שנתתי בערך את הג'ינג'ר, ואני נותנת לרעור כאן. כעת אני אוסיף את יתר התבלינים, עדיין לפני שאנחנו מוסיפים את הנוזלים, ניתן שוב לרעור כאן. נוסיף את הלמון גראס ונתחיל למזוג את המים. פה יש לי בקבוק של ליטר וחצי, רק כדי שתראו את הכמויות. שמה את המכסה, בחרתי במיוחד מכסה שקוף כדי שנראה את הרתיחה. אני מניחה את האש, וכעת אני מוזגת לתוך המרק את הקרם קוקוס שלנו. הריח שיוצא והעדים זה פשוט מטרף. תראו איזה יפה החלב קוקוס הזה. סמיך וריחני וטעים כל כך.